בין מה למה? בין לא רוצה לגמרי, לא רוצה באמת, לבין רוצה באמת. יש מצב שבו אתה לא קיים בכלל, אוקיי? אם אתה לא קיים בכלל, אתה לא יכול ליהנות מכך שהכל כרצונך. אתה גם לא סובל משום. אתה גם לא סובל משום דבר, אבל אתה גם לא יודע משום דבר, ואז אתה במצב שקוראים לאחדות, שכשתגיע אליו תבין מה הוא. זה הבנו? בנוסף, יש עוד מצב שבו יש לך רצון, אבל בין מקרה למזלך הוא תמיד מתאים למציאות. אוקיי. אתה מדבר על הירידה לנפרדות, נו, אוקיי, הבנתי. זה לא אותה חוויה? הבנתי. לא, כשיש כבר את ההבנה של האחדות, ויורדים לנפרדות, אז כבר אין אחיזה ותלותיות. זה מה, לא רצינות. ואת יכולה גם ליהנות יותר, כי את לא תלותית רק בדבר הזה שאת נהנית ממנו. את כן יכולה לתת לו את כל תשומת הלב ונפרדות, אבל הכוח החזק הוא של האחדות, ששם באמת את יודעת שאת... יכולה תמיד להיות, בלי תלות לשום דבר. חכו, בואו נתחיל עוד פעם. יש מצב מסוים וצריך למצוא איזה פרק זה בספר ולקרוא, לא זוכר איפה. יש מצב מסוים שבו אין לך שום רצון בכלל. אין לך רצון, אתה לא קיים כנפרד, אתה לא יודע אני ולא אני. זה קוראים לזה אחדות מוחלטת, אלוהים האמיתי, שזה כשתגיע תבין מה חובש, מה אתה חובש שם. אחרי שתגיע לשם, כשאתה תחזור לכאן, אתה תזכור שאתה אלוהים האמיתי, תזכור שהכל אחד, ואז כשקורה משהו, אתה תגיד, זה אני רוצה את זה. אבל אתה תמיד תגיד, זה אני רוצה את זה, כי באמת אתה תמיד רוצה את זה. אז אתה ישר או כאן שאתה אומר את זה, או שאתה חווה את זה? אתה כאן. אתה בו זמנית כזה, אתה גם שם וגם כאן, אתה גם זוכר שזה אחד, ואתה גם... אני משנה את זה פיזית, בחוויה שלך אתה... לא, את פיזית, לא, ברור שזה לא פיזית. מה פיזית? בחוויה, אתה לא תחל עוד אחדות בשביל להבין, נראה לי, אתה חל עוד אחדות בשביל להבין את זה. כדי להגיד אני רוצה את זה, צריך כבר נפרדות. נכון. כדי להגיד הכל כרצוני, צריך נפרדות. מה זה רצוני? פירושו שיש שניים, יש את זה ויש את זה ואני רוצה את זה. להגיד הכל כרצוני, פירושו להגיד יש שינוי. להסתכל על זה מהצד כמו שאתה אומר. עצם זה שאתה יודע שאתה קיים זה כבר נפרדות. לא אכפת לי כרצונך לכרצונך. עצם זה שאתה יודע שאתה קיים, אתה בנפרדות. זאת אומרת שאתה יורד לנפרדות, אתה הופך את עצמך עוד פעם למשהו שהוא לא אחד. נכון. אבל האחדות היא להיות בו זמנית, כבר הגעת להבנה של האחדות, ירדת במלכות, ירדת למטה, אבל אתה תמיד בידיעה שזה אחד, ועדיין אתה חווה את הרוצה, לא רוצה, אבל אין לך שם אחיזה של פחד, אני רוצה את זה ואני לא אקבל, כי יש כבר ידיעה של האחדות. עכשיו, האחדות השלמה היא גם זה וגם זה, בו זמנית שזה לא נתפס, בשכל הרגיל, היומי. כי איך אני רק באחדות, אז אני לא רוצה שם כלום, אז איך אני גם רוצה וגם לא רוצה. שזאת השאלה איך יש שניים, איך מאין יש. אבל זה מי שמגיע כבר לגמרי לחוויה של האחדות, כבר אין לו שאלה שלמה. הוא לא רק באחדות, כי האחדות המושלמת היא גם שיש את הצמצום. אם זה רק אחדות, זה גם כן נפרדות, כי זה רק. אין לו את ההפך שלו. אבל כל ההפכים הם השלם. הרעיון הוא שיש חוויה שבה מורכב כמה חוויות בו זמנית. מצד אחד אתה לא חווה שום דבר, מצד שני אתה חווה שהכל כרצונך, מצד שלישי אתה חווה שזה לא כרצונך, מצד שני יש כל החוויות בו זמנית. הלאה. אז תקריא אותם, כי מנקודת מבט של אלוהים... כי מנקודת מבט של אלוהים, הכל טוב תמיד, כי כאשר הכל ברצונך תמיד, אז הכל טוב תמיד, ולא ממש משנה מה היה... ושימו לב שזה הכל בהגדרות שלנו. כי אם אתה רוצה זה טוב, אז אם הכל כרצונך, אז הכל טוב תמיד. כאילו זה לא כל דבר מורכב מעבר לזה. כאילו בספר שלנו, אם זה כרצונך, זה טוב. ולא ממש משנה... מה היה, הווה ויהיה, הכל טוב תמיד, ותמיד טוב באותה עמידה. רגע, אבל הכל טוב תמיד, אבל גם תמיד טוב באותה עמידה, כאילו אין לך עליות וירידות. כי תמיד החוויה היא זהה, כי תמיד יש את חוויית מילוי הרצון, בלי להיות תלוי בסיבה ובצורה כלשהי. וכאשר האדם במדרגה הזאת, אז תמיד טוב לו, בטוב אמיתי, שאינו תלוי בדבר. הבנתם? יש פה כאילו יתרון שהכל טוב תמיד, בלי להיות עולה בשום דבר, אבל מצד שני, גם תמיד טוב לך באותה מידה, אף פעם לא יותר, אף פעם לא פחות, כי תמיד זה כרצונך. כן, אבל
לא משנה איך צורבת את זה כרצונך. אז איך באמת יש עדיין איזשהו רצון? למה יש נפרדות? אתה אומר למה הוא משנה? כן. זה בעצם השאלה, למה יש נפרדות? ובעצם אתה שואל, אם הכל אחד, אז למה הוא משנה? אם הכל טוב, אז למה הוא אומר בוא נשנה? נכון? זאת השאלה שלך, נכון? לא. ולבוד שלי, אם למעשה כל הזמן הרצון מתמלא. ותמיד טוב לו באותה מילה. אז למה בכלל יש רצון לשנות כלשהו? למה בכלל יש רצון? כי מה זה רצון? כי מה זה רצון? אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. אבל אם הכל טוב לך באותה מידה, למה אתה רוצה את זה ולא רוצה את זה? נכון? זה בעצם השאלה, אם הכל אחד יצא לדעים. השאלה בכלל הרצון, אני בערך שאני מסתכל על הרצון. עוד פעם, אתה שואל שאלה בסיסית. ניקח את אלוהים, סלש בן אדם. אם הכל טוב לו באותה מידה, למה שהוא בכלל ירצה משהו? נכון? אבל בשביל שאלה טוב, לפני זה הרצון שלו יתאים למה שקרה. צעד חורה. לא, כל הזמן טוב לו. תמיד טוב לו, רציף. כל הזמן טוב לו, כל הזמן הרצון שלו מתמלא. כן, כי מה שקורה זה רק מה שאתה רוצה. יפ, עדיין יש רצון. נכון, זאת אומרת, איך יש לו רצון? זאת אומרת, אז מה משמעות הרצון? כאילו, איפה אני לא רוצה? איפה כן? איפה הקונטרה, איפה אני לא רוצה? ולמה שיהיה לא רוצה אם הכל כרצונו? כן, ומה זה משנה? למה שאתה רוצה לך? זה השאלה יותר גדולה. למה אני רוצה? זה באמת השאלה. למה אתה רוצה? אני אומר, תקשיב, תקשיב. אצלו, להגיד, אני רוצה ואני לא רוצה, גם אם אני רוצה. אתה כאילו מנסה להבין מאיפה בא הרצון, אז למה בכלל נוצר למה הוא רוצה? אם זה הכל אחד, למה אתה רוצה? בעיקרון, להגיד שהוא רוצה את כל צורות המציאות, פירושו שהוא לפני הרוצה לא רוצה. אז תשאל, אז למה אתה קורא לזה רוצה? בדיוק. נכון, אבל... כן, קודם כל זה שתן שאלות. רגע. אבל בעיקרון, זה לפני הרוצה לא רוצה. את זה אני רוצה, אני רוצה את זה, את זה אני לא רוצה, אבל... אני רוצה את זה שאני רוצה את זה, ואני רוצה את זה שאני לא רוצה את זה. עכשיו רגע, שנייה, אז במילה, אם אני אומר משפט, אני רוצה את זה שאני רוצה את זה, ואני רוצה את זה שאני לא רוצה את זה, במילה זה אומר שהרוצה הראשון הוא לא אותו סוג של הרוצה השני. נכון. כי יש לי רוצה לא רוצה, ויש לי מעליו רוצה. אז זה רוצה אחר, אז זה לא רוצה לא רוצה. נכון, הדרה היא שלא נתפסת. זה יכול להתפס, אבל לא בהגדרה שרוצה. כן, כן, זה לא ברוצה הנפרד. כאילו, אני קיים ולא בנפרד. אני רוצה ולא... אז זה טוב אבל לא טוב נפרד, נכון. עוד פעם הגענו לשאלת האחדות. לפני למה זה נוצר, קודם כל בעיקרון, אז יש פה טעה להבין, מה זה הרוצה הזה? נכון. בסדר, נכון. אבל אני מסביר לך שיש פרספקטיבה שבה אתה מעבר. מעבר לרוצה לא רוצה. הבנת? שאלה שאלה. לא, עכשיו אני סוף סוף יכול להבין את זה. אבל עדיין מסע להבין מההגדרה היא לא קצת מבלבלת אותי. אז איך אתה רוצה שנגדיר? שאתה תשנה ואתה לא רוצה? אין בעיה. אני לא רוצה שאני רוצה את זה, ואני לא רוצה שאני לא רוצה. זה נשמע יותר רגעי. למה? אם יש רוצה לא רוצה, אז למה שמעלה מי לא רוצה? מה ההבדל? למה אתה מגדיר את החיבור של הרוצה? אם אני אומר לך, אני חש כלפי משהו מסוים שאני לא רוצה אותו ולא לא רוצה אותו. אז למה שאני אגיד שאני רוצה אותו? אני אגיד שאני לא רוצה אותו. כי להגיד שאתה רוצה משהו, שאתה לא רוצה, שאתה לא רוצה, שאתה רוצה משהו שאתה לא רוצה. תקשיב, ברגע שזה לא רוצה ולא לא רוצה, אל תגדיר אותו. הבנת? אבל בשפה, אני אומר לך רוצה. הבנת? סיכום. הבנת? הבנתי את ההגדרה, נשמעתי לא... אני מסכים לך, היא בעייתית, כי אנחנו מנסים להגדיר דבר לא מוגדר. אנחנו אומרים זה טוב, אנחנו רוצים שזה אומרים זה לא טוב, זה מעבר לטוב, אז למה אתה קורא לזה טוב? בדיוק. אם אני אומר לך זה כל כך טוב, שגם הרע זה נחשב טוב. בדיוק. אז כבר אמרת למי מה זה טוב. זה אמרת שגם הרע טוב, אז מה זה טוב? אני לא יכול לדמיין את זה, כי אתה רואה שגם הרע הוא טוב. אז אני אומר לך זה יותר טוב מהכי רע. אז מה... וגם היכולת שלך הכי רע, וזה לך יותר טוב. אז איך אני אדמיין? מה אני אמור לדמיין בדיוק? זה מה שאני עושה. נכון? זה מה שהפרק הקודם שקראנו על האחדות. נכון? נכון או לא נכון? אני לא אבין על כל... שנייה, שנייה. מה שקראנו על האחדות, שרק כשתבין את זה, רק אז תחווה את זה, זה נכון לגבי כל הנושא של הרצון, רוצה לא רוצה, אז מה זה ביחד? יש אין, אז מה זה ביחד? רק כשתהיה תבין. שאלה. כן. כן. אנחנו מדברים על שני רצונות. אוקיי. אני רוצה לא רוצה, או רוצה שבלי רצון, או רוצה לא לרצות, נכון? נניח, נו, בואי נתקדם לשאלה. רגע, שנייה. אין לי מושג מה אתה שואל. אתה הרגע דיברת, רוצה לרצות, או רוצה לא לרצות. נניח. עכשיו,
למה יש שתי רצונות? למה יש השתלשלות של שניים? אפשר לעשות השתלשלות של שבע, אפשר לעשות השתלשלות של עשר, אפשר לעשות בלי השתלשלות בכלל. לא, אבל לא דיברנו על זה במקרה ספציפית. לא משנה, אני שואל את הפליטוקה. תסביר את השאלה אותם. מה אתה שואל? למה יש שניים ולא שלושה? אתה רוצה להגדיר שלושה? שלושה. לא, השאלה כאילו מבחינת החוויה, מבחינת את ה... אני רוצה, לא רוצה, או... בפשיטות, או שאתה רוצה משהו, או שאתה לא רוצה, מה מסובך בזה? אבל אם אתה לא רוצה משהו, אז זה לא טוב, זה נגד הרצון שלך. נכון. אז למה אתה אומר רוצה, לא רוצה? אני לא רוצה רגע. מהאחדות... זה מה שהוא שואל. זה לא משהו. אני שואל משהו אחר. יש אחדות ששם אין שום הגדרה, אה? לא. ויש נפרדות ששם יש רוצה לא רוצה, ויש באמצע שאתה מחובר לאין שום הגדרה, ואתה מעל הרוצה לא רוצה. עוד פעם, עוד פעם, יש רוצה לא רוצה, ויש את הראשון, שבו אין שום הגדרה בכלל. יש את האמצע, שבו אתה כאילו ברשימו, אתה כאילו יודע שאתה אלוהים, אבל אתה גם בנפרדות. אז אנחנו קוראים לזה רוצה. אה, אני לא מבינה למה צריך את זה בכלל. אחר כך אנחנו נקרא את הפרט שמסביר על הנושא הרצון. יש פה... רשימו שאתה רוצה את הכל, אף על פי כן אתה לא רוצה. כן, כן, יש פה אופן. יש... יש ככה, יש את הראשון שבו אין שום רצון, שאין רוצה, לא רוצה, קיים, לא קיים, שום מגדרה, שום דיבור. יש את התחתון ביותר שאתה אומר, את זה אני רוצה, את זה אני לא רוצה. נכון. ורוב האנשים נמצאים את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה. אבל אם אתה מתחבר לעליון,